אנחנו בבחינה פסיכומטרית, מועד ספטמבר 2023, פרק חשיבה כמותית מספר 2. אנחנו מסתכלים על שאלה מספר 1 ובפרק מספר 2. בישיבת ועד תושבי השכונה עלתה הצעה כלשהי. עשרה מהנוכחים בישיבה הצביעו בעד ההצעה. שלושה מהנוכחים נמנעו. ושאר הנוכחים הצביעו נגד. ההצעה התקבלה ברוב קולות. בעצם אומרים לנו שהיו יותר מצביעי בעד ממצביעי נגד, אבל מצביעי בעד, אני כבר יודע, זה עשרה. בסדר? אני יודע שזה עשרה. שאלו אותי כמה תושבים נכחו בישיבה לכל היותר, בדגש על לכל היותר. בעצם אני אומר לעצמי, מתי יהיה לי לכל היותר נוכחים? כשההצבעה תהיה הכי מתוחה. נכון? כי אם לא היו בכלל מתנגדים, אז יש קצת אנשים בישיבה. אבל אם יש... הרבה הרבה מתנגדים, אבל הם עדיין הפסידו, אז הישיבה תהיה מפוצצת. אז איך יהיה הכי הרבה מתנגדים כשהם יהיו הכי צמודים לתומכים? בסדר, היו לי עשרה שהצביעו בעד, ואני רוצה הכי הרבה אנשים, אז אני רוצה הכי הרבה מתנגדים שאפשר. כמה מתנגדים אפשר כך שהכלל הזה ישמר, שיהיו יותר מצביעי בעד ממצביעי נגד? כמה מתנגדים מקסימליים אפשר? תשע. כי אם יש לי תשעה מתנגדים, ועשרה שהם בעד, אז ההצעה עדיין תעבור. אבל אם היה לי עשרה מתנגדים, אז ההצעה לא הייתה עוברת. וכשואלים אותי כמה תושבים נכחו בישיבה, אז אני צריך להוסיף גם את אלו שנמנעו. ושלושה. בסדר, וזה שווה לעשרים ושתיים. תשובה שלוש.